אנחנו לומדים עכשיו את החלק החסידי, שבו משתתפים רפאל, רונית, גדיאל ודוד, והאחים של רונית ורפאל. זה הולך לפי רבי ג'קוב. זה מתחיל ככה. איך שנגמר מי שמאמין, כולם ביחד עושים היי. ואז כל השמונה שאמרתי עומדים בעמידת פיסוק, כאילו יושבים על שרפרף מאחורה, ומתחילים שתי ידיים לכיוון צד שמאל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ברגע שהם סיימו את זה, אנחנו מתחילים ללכת לכיוון צד שמאל 4 צעדים. לפתוח עם הידיים, לסגור, לפתוח, לסגור. הגענו לכאן, יורדים לקפיצה נמוכה ופותחים. אנחנו מתחילים מההתחלה, 3, 4 והי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מכאן הידיים עולות למעלה, ואנחנו מתחילים ללכת אחורה עם רגל שמאל. 8 צעדים לאחור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. הגענו אחורה ל8, אנחנו עם חזית הגוף לכיוון ימין, ושתי ידיים נפתחות ונסגרות. מפה 4 צעדים קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. סיימנו כאן. אנחנו מרימים את הידיים לאוויר. שוב, חזית הגוף אל כולם. סיבוב של 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. סיימנו סיבוב. שבתם מים כמו שלמדנו לעשות בפזמון. 1, 2, 3, 4. ואז אנחנו חוזרים בשתי קפיצות, ידיים עולות לאוויר. 5, 6, 7, 8, נשארים עם הרגל למעלה. אנחנו עושים מההתחלה את הקטע מכאן. 3, 4 והי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חלק אחרון. ידיים יורדות לצדדים. אני עושה סיבוב עד שאני מגיעה לספירה 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ידיים מתחת לבית השכי. אני מחליפה רגליים. 7, 8. איך שסיימתי את זה, שוב אני מרימה את רגל שמאל, ידיים נפתחות, סיבוב לצד שמאל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מורידה את הרגל שמאל, ידיים על הירכיים. אני מתופפת על הירכיים והולכת אחורה, ספירה של 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. נגמר החלק. אני מתחילה שוב מי שמאמין. אנחנו עושים את כל זה ביחד עם מוזיקה. אנחנו מתחילים את המוזיקה טיפה לפני.